גברת הזקנה הובילה 3-0 על ריאל מדריד, במה שהיה מוביל להערכה, אבל פנדל מעורר מחלוקת שנשרק בתוספת הזמן, שלח את הבלנקוס לשלב הבא. הדוגמה הכי טובה שעולה לי לראש, אריק בנאדו במכבי חיפה הוביל אותם למקום שני, בעונה אחרי זה פוטר, מאז מדשדש, לא מוצא את עצמו, המעמד הכללי של המאמנים הוא בעייתי. כן, ליה, ורגע לא נעים לווילי וורקמן, אשר מקבל כוס לפניו מכיוון היציע של אוהדי מכבי חיפה. רופא הקבוצה של מכבי חיפה מוסר כי הזדקק השחקן לשישה תפרים מעל עינו. לאחרונה הודיעו מיץ' גולדר וג'ורדי שאחרון יסיים את תפקידו בסיום העונה ויעזוב. איתי באולפן להרחיב על הנושא כתבנו שי אדר ושדר ערוץ הספורט נדב יעקובי. שלום לכם חברים. ויקי כחלון מנסה לעבור, מחזיר אחורה לאלי מוחמד. הכדור אצל דיה סבא. דיה סבא פותח ימינה לאלי מוחמד, עובר בתוך הרחבה. מחזיר אחורה לדיה סבא, דיה סבא בועט. והכדור יוצא לקרן. מנהל מקצועי שהוא פיגורה, סטייל ג'ורדי. או מאמן שהוא פיגורה עם סמכות, כמו לדוגמה פאקו אסטרן שמדברים עליו בתקופה האחרונה שיכול לחזור למכבי תל אביב. ערב טוב אלי ומירי, אנחנו נמצאים כאן באצטדיון באשקלון, איתנו נמצא גל אלברמן, ערב טוב גל. לשופט אסור שתהיה הציניות לבוא ולהרוס מעמד של קבוצה שלמה. אם אתה רוצה להיות איש המשחק, שב בבית עם אשתך.